קצת מתרגשים, כולם, זה בסדר. אני אומר לכם שגם אני התרגשתי בזמנו. טרחתם, עמלתם, למדתם, נבחנתם. התודה היא לכם והברכה היא לכם. אבל אני רוצה לומר ממש בקצרה עוד כמה דברים. את הטלפון שלי אל תמחקו. אני מאמין שיהיה לכם עוד שאלות בהמשך. אל תתביישו לשאול מתי שאתם רוצים. כי אנחנו רואים בזה קודם כל כלימוד תורה. אז נכון שיש תעודה ואולי גם תצא מזה פרנסה בעזרת השם. אבל בראש ובראשונה אנחנו רואים בזה כלימוד תורה. אז אם יהיה למישהו מכם שאלות, מוזמן להתקשר אליי בכל שעה משעות היממה, כמובן רק לא בשבת. כולם יודעים שמישהו שואל בשבת, זה בעיה. הדבר השני שרציתי לומר לכם, במיוחד איתכם, זו הייתה חוויה מיוחדת במינה ללמד קבוצה שהשפה הרגילה שלהם היא לא שפת העברית שאנחנו רגילים בה. אני מדבר קצת באנגלית, אבל לא שולט מי יודע מה באנגלית. קצת, פה ושם. וזו הייתה חוויה מאוד מרגשת ללמד. וראיתי את ההשקעה, והיו כמה תלמידים שהשתקשרו לברר, לשאול, וזה דבר ש... נתן לי מוטיבציה ורצון להמשיך וללמד. אין לי אלא לברך אתכם. שהקדוש ברוך הוא יהיה בעזרכם, שלא תצא תקלה מתחת ידינו. ובעזרת השם תעשו חי. ותמשיכו בעזרת השם גם כשלימוד שיטת בהמות בעזרת השם. שהקדוש ברוך הוא יהיה בעזר כולנו, תצליחו, ותודה רבה לכם, כולם זו. ברוכים הבאים לכולם. את האמת, כמו שהרב אמר, ככה, שאנחנו ככה בהתחלה של ה... מה שבהתחלה של הקורס ככה אמרנו קבוצה גדולה, קטנה, מה כדאי, מה כדי לעשות, והרב דוד באמת שהוא ככה ההיכרות שלי איתו בשנה האחרונה, בתקופה האחרונה, שהוא באמת הוא לא רק בסדרות, הוא מה שנקרא בכל הארץ. אני מתקשר אליו, איפה אתה? אני נסעתי עכשיו לקריית שמונה ונסעתי לבית ים, ופעם אחת שנסעתי איתו גם, ובאמת כל כולו בשביל רק בשביל הקהילה, והוא עוזב את הזמן שלו הפרטי בשביל לתת ממש לכולם. קודם כל יישר כוח לרב דוד ולרב, באמת שככה זה למדנו בתקופה של חורף, של גשם וככה כל הקשיים והכל, ובאמת ההשתתפות הייתה יוצאת דופן. אנחנו מכירים בקורסים שאנחנו לפעמים גם בקבוצות יותר קטנות, שבוע אחד זה לא מגיע וזה לא מגיע, לא הייתה מחויבות ממש רצינית. וכאן, ברוך השם, הייתה ממש, אני אמרתי זה גם לרב דוד באחד הנסיעות שנסענו, שהמחויבות הייתה פה ממש יוצא דופן, וכולם השתתפו כמעט באופן מלא, ובשביל להצליח זה חלק חשוב ומרכזי. אז אנחנו באמת רוצים לאחל לכם יישר כוח ושיהיה בהצלחה, ואת הפרק הבא של הקורס של הבהמות אנחנו הבאנו כבר את החוברות, ואנחנו נמשיך את זה כבר משבוע הבא. וכמו שהרב אמר, אפשר תמיד להיות בקשר ולהיות זמינים, וזה לא מסתיים רק בלימוד ובתעודה, אלא גם בהמשך, לפעמים מתקלים בשאלה, או תוך כדי שחיטה, או תוך כדי הלימוד, או שאתם רוצים, אז אפשר תמיד להיות בקשר. ונאחל לכם, בעזרת השם, שיהיה בהצלחה לכולם. ובאמת יישר כוח גם על האירוח, גם על הכל, הרב דוד, הרב יוסף דידי, שבאמת מלווה אותנו המון שנים בתחום הזה של ההכשרה של שחיטה של עופות ובהמות, ובאמת הכל אצלו קודם כל זה מסירות והרצון ללמד, ואחרי זה זה דברים אחרים, אבל קודם כל זה הרצון שלו, אם זה ניסוע לרעת ובתקופות ותקופות לשחיטה ולכל, ונסענו פעם אחת הרב עד בצפון. בקר וגרביה.
נסענו עד לשמה, הגענו עד לשמה, פתאום הגוי החליט שהוא לא רוצה להיות איתנו לשחוט. חזרנו בחזרה, מישהו אחר היה, מה זה, ופה, באמת הרב ככה לקח את זה בצורה הכי מתאימה לאופי של הרב, ובאמת אנחנו רוצים להכיר תודה ולהעריך על הכל, ובעזרת השם שלכם המון בהצלחה בהמשך. אמן. אמן. Saya memang sokin dan lebih mengetim abu amin terus ibang ya jenis cuma zaman yang banyak pin dah sini lah ibang kenal leh lo kenal kita kat dunia eh ok kita semua ni semua min itu dah nanti rumah na mungkin ham bol wah tapi lu sana som sin tiba di tiba pas tawa ni ya leh bawa bol anda kat sini na ya yang dalam kini cuma mama yang mana buat main sayi Aku saya nak berdua dengan dia dia. Adang ni loh itu. Kita kong kurs time bandu hati nak his zero tu hello. Tapi tu eh hotel. Nasib dia bang tak serap pa rap review sheet tu. Sebab rap review sheet tu itu bang tinin bol pau ni. Kita nak lihat tak ada. Hila his zero tu wahai kurs kita pa bandu hati loh. Bet sana am bandu hati. Tiga am bandu Koyo chain pandi din iti hon to na dinga tu dori to ho wa ke ta la ka mo ho organize na no ya e ho wa kon ta ke a bol bi ke him tun be china bol on he a he lo ba e pa wa bol di ngai ro tin gre a a ya he ho da a pa wa ke le ki ni to ke de ki ni ni bol a china e ha a yi ti bi na ke de community khali u ma mi de so ke u ma ya so ka di u ma ya Mohali mungai ya, jadi bersopur mungai ya. Itu yang tinggal waktu kehilangan pada tinai itu. Ya tu itu yang tuan tuan pergi lusi jalata. Hei, course kita pakai buat apa? Nah, jadi baru apa tu lusi piang kaya dah. Kan yang atang kalau itu tak tu. Kali kita hendak lewat rapi korban tu mungai terakhir tu. Kita boleh tengah cerai. Misa nak tahun tak tu. Kita boleh. Doing thing alone na the you the hello he la jwa din ho din na ang mani ku ha mo ka ti kha ba yong le ku la nga yong sa a ki kha ba ni a the you lam pi go mi ana ka or si ta di lo he la bo nga na ali ti ra si ki ta ti a ma kha ja ne ho mi yin tin ho na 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 ya zu yi wa ni tu pi pe ni bi ga dai le a la si ta be sei te bo nga i jo Ani tidak cinta kau lo di. Ya tiba tu. Ah tu, ibuham tu harapan Rabi Hoshe bin Seksyon. Kaki panalin tali kata tu belin tak terdeng hipul. Anak kalau Israel lah. Hilkir angta. Apa tu angta hari bodo umin tu ibuham tali le. Ibrid hello hotinga pau tu umlek no hot pawan. Course di bawah, wah exam di bawah tu. Pak kita bilang saya ihon do, kau ni. Si ke ada nama serpian, kan? Kau ni tu pak ni ada. Itu kan intin. Ado ting le. Ihe ting tu injo ada ni setuju ya ni le. Masa tu bet sana, aku tak paham ni. Tapi dia pahe. Aku pas sedikit lintai, bet sana, revokat dong. Upamina rekombinasi. Arab itu simpan, Arab itu simpan. Uu berbeda ya udah. Yosua dua yang bincang di macamana. Ya tu bincang guna aku upamina lang ni, amina sawai tu. Upamina Arab ni tak eh tu. Ya tu amazau kagak jiwana setatora. Asuking sektor aluk ni mungkin. Jauh tu kan kihawa kor patu handok dingkong tu kihawa. Kau kalau wah, izah nampak tu kita dah tu. Atari kau prosedur patu hak tu kita pun kau kata itu anda kontak dispanding. Izo, izo yang si bola ngai ham, bola kita ham, ya ni le. Enjoy si bapa patu hil community he, oh di sana punya manusia terlay, pun bapa nahe. Bila itu wah, ikalu imasun. Ngài tôi kể, cùng hí ra tôi đã đi hồ lại em thấy chưa?
קורס כיתה אי פאווה הקדם מוכנה אלוהי כמו תעדו פוקי פאווה פייל עליי לבן כאן פוקי פאי לי אתה פול ביום לא אז זה בעצם אני אה זה אומר סגה שאתה אז לא אהום פייל הוא פאי לי תעדו פאווה פוקי פאווה פייל עליי הום זון פול עלה הום אם תחידים אז יתה אבין אתה לבן שמשתדים אז הוא לנופיון שומן שאו למיפית שאלים כן אה זו כי המבור מאו מה אלו פאס כתה נדים הוא ऐसे बिजी नहीं हम साउंड से जो हना खाए बोल थे लो हम से रात को ऐ पावा एग्जाम कल वाला हना काम करो इसी कल तो हना खाए तुम ने सुन सुई थे करो नो ना तो हना खा ला ना खा लेन पेन सुई पे है पास ने दे दे दी ना ऐ पाव ये ना यों एग्जाम की बोल तो उन खा लो ये नहीं ये हो जाएगा ऐ की चीज है ना यों सिला वजह पर वही जाए तूने किलो bọn tạm mình đang đang bỏ đồ để không thấy tàu bè đường trên bờ thì luôn sẽ ra là ý tưởng cho xây văn thầm khắc căn để kiến nó có học về đó dưới hình tim ta kiến căn xây nó mèo rô sẽ yên qua không mà ấy rô sẽ yên qua không mà cứ nhau hả sang cái tin rồi là chi ra bài không điền gì vậy điều này chi ra bài không không điền tốt phát không ngày yêu được tiền ที่เหตุที่จริงวันเนี่ยว่าทุกทุนปราศาสตร์ก็สูงที่กันเช่นกันทุกทุนปราศาสตร์นั่นเองที่เหตุที่มุจุพิมพ์เป็นทุกทุนปราศาสตร์ปราศาสตร์มีสัพติมาปราศาสตร์มีสัพติอิทรวงไอ้ทุนปราศาสตร์อิทรวงอาศัยเป็นบรอดหาสินายันพิวาอาสวะพิไหปราศาสตร์มีสัพติมุ่งตรงไปอ่ะואלה המשפטים, ציטה במהיד על למול, אמה שמוע, סטר שיב לפניה, אמה שמוע נקו ידים, יפיתה בנה אבן עברית ונתנת כשי בי. אז מיכות פאי פי היי, אבן עברית או ואלה המשפטים, תריפי כזאת נאו מה, המשפטים פה זה לא לא, אבן עברית ונתנת כשי בי. זה תריפי להם תאיד, לא? כול מראו הן, גמרה משפט שבאים, אז היא כתוב גם תאיד, פסן הגרים בפינן. koi hile dayan she eno hagun tisu ahilo khat dayan khat gire shamai nei lo she en bo gire shamai tau ke to to bang khat su na tum do kha wa ne hiu le asira doi kum do ta khat nei hiu le tun israel do sunga dayan tam ta um boi lo bisu dim she rei tum un dina ai la dayan ne hi mana mi tu bi de ki bia ki che gai pati na gi la gi do tiêu đa này ya đây anh hiểu chưa không biết hiểu ta tiêu đa của phật pa này tiêu chưa này cho nên là và thiền kiến này này lâu gai rồi là à thiền lâu khả năng sẽ thiền nhất thì thôi hà la kha hết rồi kìa khi tập vọng đi thân tiêu đa nhóm pa này ya hà la kha pa hết rồi đấy mãi rồi hà la kha không thấu rồi dù khác anh tin anh này hết thì người tu không ta hiểu là hết thì người tu à đây anh pa người tu sẽ nó học buồn ta thân thể mi hi lo mi ki ta hi lo ya hi le mi lin do ko ku to ta nei ve te yo ya chu i se ko da ya ta ta o ta na shun ne ko ta ko a ku pe da ya ni ka hi le mi lin shi ko ho ka ta a tu do to ya chu ki ma tri a je da ya se e no a gu tu ki ma tri a a shi ra ki to ni do a ni he ki ki ma tri a ma su ne da זה דיין שאינו הגון יצא בדיוק על שירה, בגימטריה. היה צו, איהד דיגותו, איפיהם תליה, דיין כתעלו, חדת תולדו, תמיד עם גוי חום, תחת נדרה גימטריה כבר פחות או תעברי נעם. היה צו, אמא שפיין היה תורן, נו כאילו מצו, דעני מורו לא קוידים ואני הולה, נני בלי הולה, אמא שפיין פתחים גימוי, זה מה שפיין איתו. איזה מה שפיין איתו. היה צו, tuma se bien ani nai pe hai ningin irat chamai ma nei lo ping ai le ti a ho tan pe a pho mo ten pe no bo lo pe tu ita ba hai i bu abraham in i bi se pa ti ngi na nei lo ji ba a tai le ten ga til she bo te din ra ko yin mi dai pe hai ningin pa ti na ki lo ting le ni thang ko sa lo mi zo lo ko sa lo mi i za ni zo han na mi zo so lo ko sa lo Quran bi hil bai koi hile aloi khai mi pi am sunga zum suwa tu mutab lo pi diay
רבי שמעון בר יוחאי, כבשן העז הכתוב לולה, מי הוצרה כתוב לולה חזו את פיר. איפה נראה את הפרצו חזר אלי אלוהי, מהמחת כבוד חטפתו, שמירה עליי בימי כבוד. כבוד, רוס עיר. שלום, שלום. שלום לכולם. יעצו, יהד אם עושו יפיון דם אלה, תהיל איזי גרעותים עושו. פתיל גים לא יהיו, תהיל עשיתם, אך הוא עושה תהילה כולם לחוסה. יעצו, יירת שמיים מן היתים לבו. פתיל גים לה יירת שמיים מן היתים לבו. מי הם נהי בנת, ראיתם. תהיל יעצו, אבד עברי תונאי פיזה, אבד עברי פסו, זודות אם תהיום זה, תורה דנדונו, איבו לונגיה, דונגו עם צידי יורן, איבא עברי זו, איבו זו היי, איבו דינגו זו, אדם אלוהי שם. איבו זו זו, בואו דין זה, דין תלבו יאי שם. על התורה, נלה דין, נאין על התל סעדין, אבא רכי דין, צאנג חתין נאלה, עתין נפי דין, נאין עתין נאלה, אני נפי את הילו דין, דו חוק חתין נאלה, מה נפי את זה? או זו פודין כיפה כאי בלי. איסן תוהים כן תורה דנדו, איסן זו צי פריטיבים. אי זה ראש העיר פעם כאן, ברוך השם, ליכוד ראש העיר, ליכוד הרב יושב, ליכוד הרב דוד בקהל הקדוש. זכינו לכבוד אדוארד, עוזר ראש העיר, זכינו למעמד הקדוש הזה, לחלוקת תעודת האות, שלא קיים אף פעם בארץ. בתוך מילת דיני מנסות. ואני רוצה להודות על ההצלחה שלנו, זה דרך ראש העיר, וסגנית ראש העיר, סגנית ראש עיריית שדרות, היא לא נמצאת היום, רבה נחתנות. ואנחנו רוצים להודות לך על כל המאמץ, ועל כל פעילויות, על כל אהבה שנתת לך במילת שלנו, שהשם יברך אותך, ועל כל מיני שנים. נחת רוח, יוצא חייצך, תודה רבה, ניתן כבוד לראש העיר. ערב טוב לכולם, ברשות הרבנים, הרב לנדל, וכמובן הרבנים היקרים שליוו ועשו את הקורס. עוד דבר, רוצים להגיד מזל טוב, שיהיה לך בשעה טובה. שיהיה לך הרבה הרבה נחת, הרבה הרבה שמחה, ובעזרת השם, הבן, נכון? שילך בדרך ההורים העיקריים ושילך בדרך תורה ומצוות ומעשים טובים. כיף לראות אתכם, ואני מאוד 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 שמח. אמרו לי שהקהילה שלנו, בני מנשה, היא הכי גדולה בארץ. זה נכון או עוד לא? איפה הכי גדול? פה זה מקום שדרות. מי מקום ראשון? קריית ארבע? נוף גליל. קריית ארבע. קריית ארבע. וכמה אנחנו פה? אנחנו ארבע. נו, אז מה, הרב לנדל, מה קורה? אז בעזרת השם, אני רוצה באמת קודם כל להודות גם לחווה, לחשון הסגנית ראש העיר ולצוות היקר של מחלקת הקליטה אצלנו בעירייה, כמובן לאדוארד היקר, שאנחנו נמצאים בקשר מתמיד, ובאמת תודה לכם שלקחתם את ההזדמנות, עשיתם את הקורס. אני חושב שאחד הדברים החשובים שאנחנו לומדים, ואני הבנתי קצת שדיברת על פרשת משפטים, נכון? התחלתי להבין קופית, לא? עוד לא. אה? אז באמת אנחנו רואים בפרשות השבוע, שבשבוע שעבר, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. והרבה אנשים חושבים, הנה אוקיי, בסדר, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, נתן לנו את התורה, מספיק. ואנחנו יודעים, שהתורה זה לא תורה כמו באוניברסיטה, שכמו שיושבים, לומדים, קוראים, אלא תורה שלנו היא תורת חיים. תורת חיים, הכוונה היא שיהודי בלי לחיות את התורה, קשה לו מאוד. כי אנחנו יודעים שהתורה היא דואגת לכל מערך החיים של האדם, בנישואים שלו, בילדים שלו, והוא עצמו, בקהילה, וכמובן, כמובן, אנחנו יש לנו הלכות ברורות,
לגבי מה אנחנו יכולים לאכול ומה אנחנו לא יכולים לאכול. אז אני ברוך ושמח שיש לנו עכשיו, נכון? 12, נכון? 12 חברים יקרים שעברו את הקורס. אני מאחל לכם המון המון הצלחה. אמן. בעזרת השם שתעשו את הדברים כמו שצריך, שתזכו באמת שבזכותכם אנשים יוכלו בצורה קשרה, בצורה נכונה. ובכלל אני מאחל לכם, לבני המשפחות שלכם, בריאות, נחת, שמחה, ותודה רבה גם לך אלוש ולכל הפעילים בתוך הקהילה, שיהיה לכם רק טוב, בעזרת השם, ונמשיך לעשות טוב. מזל טוב. תודה לך, כל טוב. רב דוד, תודה רבה. Sabun puna, sabun
בונדים ויגבי, כסף. אני נאי פימו ומשה רבנו תדלו, גאי מנעבוי את איתו. ותלמטה. היה תעבוד מפתנה כסף, היה עלי פה כסף, איתו. אני פיקס לבול, אדם לחוות, תול שאילו, בוא נפי לידו, תראי, בוא לכסף לבולה, בונדים, הצלדים, הפיר. צעקו נאי זה לדעות זו, נשאו פיכן עם הימונה נהיה, הוא צריך את התלגו עד, עדיף דו, זו תעלו, היי אומר. נבולדים, עדים פיום תלן, נפוילותים, נבעדים, אני אתה נפידים, אבת פנקדים, צעדים. זו תן לה, כומסגיל, תן לה, חופש, כירו ננסו, לא עודר, תן לו. צוי תלעודר, שיפו תחם נהיה, מנדה וכתה עושה. כום נדוס מדה הומרונתה, ופיתי לתה, תן לפות. כומסגיל, גם כזה לא איתו. אקום זנו כהן לא קומסי גיור מטלה חופי סיטי תעשו, חופשי איתי תעשו היבא כול איזה ידעו, זו פיינת האלה תהילים האומה חסד ואמת איבי זה ידעו ואין חסד זו איתיתים החסד איתה, ים די ידע תו איזה יום שוכו, נצו נאמין תיל שיבו, לא נו היום אבחן על יפו חסד, איתו נצו תורדן, איתו ביאדו כי מניב עקי נלאי כזיתו איבא תעקי נלאי פתאום נענה איתו תשובה נענה איתו שלום הרב, שלום דיבר על התום דיו אהד אם עשוי כאן תהילה חסד איתה צדות כסי פאוטה איזו כסד איתה. היה זו, איזה כסד איתה, לא בולה כונה זו, אבו זה פעם הוא כשאמפה, אבו פעם תועשו פעם כתעקינה על האום לו, אלא כתוע צמנה הוא מדוע זו. היה זו צמנה הוא מתאים אהילה, פדי שצו מהברכה יושנו מתאיתה זו. היה זו תפילה 18, אבי זה אינה עושה שלום במקומיו, הוא ברחמה בשום עלינו, ועל כל אמו ישראל, ואומרו אמן תאי זיגו אלינו, צום לנה צמנה שאמפה, תמיד לה אלי שנאי עולם צמנה, אין שאמן. צמנה הוא מדדירה, חודון הוא מייפה. אז איזה חודון הפעם כזה נהיה צמנה לי, תאפה הוא תלו ברכה לי, תאפה הוא קורא. תודה רבה לערב. תן לערב עכשיו, לדבר כמה דברי פרט, לחדר את הקהילה שלנו. בעקרון לרב, הגבוד הזה זה משהו מיוחד מאוד. למה? כן, זה משהו בשפה שלנו, ברוך השם, זה אמרו, לא כן, זה אחד או שתיים. כמובן שהם למדו כמו ברשות אמר הדעת, אז קרוב תמיד, הרב ישראל, הרב דוד זוגנדין, חשוב לי הרב לומר על הסתת הלכות. אנחנו באמת כאן דיברנו קצת קודם, אבל באמת, הקליצה בהתחלה גמרנו עם תקלת הנושא של השפה ובאמת אני רוצה לומר לרב שההשתתפות פה הייתה ממש מלאה, אם זה מרחוב השתתפות שהיינו פה ובאמת השתתפות ממש מלאה והבנה מנסיעות ושחיתות והכל ובאמת הקדמו 100% ובאמת הרבה בזכות הרב דוד שהוא ככה, אמרתי הוא לא רק בהזדהות, הוא בכל הארץ, כל פעם שאני איתו בקשר הוא עם הקהילה בבית שאן ובמקום אחר, ובאמת עושה מעלו מעבר. אז זו זכות גדולה, ובעזרת השם אנחנו עכשיו סיימנו את הנושא של העופות, נמשיך על הבהמות, וכבוד לנו שהרב הגיע לברך אותנו בסיום. בכבוד רב. ערב טוב, ברשות הרבנים, שליטה, ברשותכם, שלמדתם ככה את כל העניינים האלו של הלכות שיטה. אנחנו יודעים שבתורה אנחנו מתייחסים לאכילה של הבשר באיזה מין התייחסות מסויגת. אנחנו לא ממש ככה בעד אכילת בשר, מצד שני התורה מתירה לאכול בשר. אומרת התורה בספר דברים, כי תאווה נפשך לאסרול בשר, ואמרת אוכלה בשר, בכל אהבת נפשך תאכל בשר. רק נסבך ואכלת. כך התורה אומרת, ומצווה שגם כשאנחנו אוכלים בשר, זה צריך להיות על פי סדר מסוים. לפני שאנחנו אוכלים, אנחנו צריכים
את השחיטה כמו שהיא על פי מה שהתורה אומרת. הרמב״ן בפירוש שלו על התורה אומר שתזבח זה הכוונה תשחט, ומה המשמעות של השחיטה? היא נוגעת לסימנים. יודעים שבשחיטה אמנם בעוף סימן אחד הוא המעכב, ובהמה זה שני סימנים, זה בעצם הקנה והוושט, שהם המקורות של החיות של הבעל חיים, של הרשום. מה ההבדל בין הקנה לבין הוושט? יודעים שהקנה דרכו נכנס האוויר אל הריאות, ובלי האוויר אין בעל חיים שיכול לחיות, והוושט דרכו נכנס המזון אל הגוף. ומה בעצם התורה מתכוונת כשהיא אומרת לנו לשתות? היא אומרת לנו, תיקח את שני מקורות החיות האלה ותבטל את המציאות שלהם. כשאתה חותך את הסימן, ואתה בעצם גורם לו לא להיות כבר משמעותי. ההלכה יראה, כמו שאתם למדתם, שאנחנו חותכים את רוב הסימן ופחות מרוב הסימן, כאילו מחצה למחצה השחיטה תהיה פסולה. אז צריך את רוב הסימן, שאנחנו מבטלים בעצם את אמצעי החיים של הבעל חיים, אז יש לנו אפשרות לאכול את הבשר. אבל אם תישאר בו חיות, על פי ההלכה, הדבר הזה נחשב איסור, לא רק בגלל שביטלנו את מצוות השחיטה, אלא יש לנו גם איסור שנקרא איבר מן החי. כן? אף בשר בנפשו דמו לא תאכל. דבר שהתורה אסרה, לאכול את האיבר מן החי, אז נמצא שבביטול החיות אנחנו לוקחים בעצם את אותו דבר שהיה בו חיים, הפכנו אותו להיות מחי ולהיות דומם, ורק אז יש לנו אפשרות לאכול את הבשר. ולכל השחיטה שלנו, כמו שאתם למדתם, והנה הרב הראה לי את המבחן שאתם עשיתם, כל פרטי ההלכות האלה, זה פרטים שמקפידים מאוד מאוד על העניין המדויק הזה, להבחין בין דבר שיש בו עדיין חיות, פרקוס, יש בו סימן של חיות, אנחנו צריכים לבטל את החיות לחלוטין, ורק אחר כך הדבר הזה מותר. זה בגלל שהתורה שמחנכת אותנו להיות שייכים לרצון של השם, להיות שייכים לקדושה, אנחנו יודעים שהקדושה ניבה כתוצאה מזה שאדם הוא פורש מן הבעמיות, פורש מן הגסות, בשונה מתרבויות אחרות, ששם יש אפשרות אפילו לקחת איבר מן החי, שעדיין יש בו את החיות, ולאכול אותו. אבל אצלנו אנחנו זהירים מאוד מאוד שזה לא יהיה הדבר הזה. כל זה נובע מהקדושה המיוחדת שיש בעם ישראל. וגם אחרי כל זה, גם אחרי שאתה מקביל, לסלק את החיות, עד שכמו שאמרנו, מהחי זה הופך להיות כמו בשר דומם, גם אז התורה קוראת לדבר הזה תאווה, כי תאווה נפשך לכל בשר. אומרים שהאדם הראשון, נאסר עליו לאכול בעלי חיים. גם אם הוא היה עושה בהם את השיטה כהלכה, עדיין אסור היה לאכול בעלי חיים. למה? כי אדם ראשון היה בדרגה של קרבת אלוקים גדולה. אבל אחר כך אנחנו יודעים שאחרי המבול, כאשר הקדוש ברוך הוא מצווה שוב פעם את נוח על אותם מצוות שציווה את האדם הראשון, פה כבר הוא מתיר לנוח ולצאצאיו, מתיר להם לאכול את הבשר. שם כתוב, כי ירק עשר נתתי לכם את כל. לא רק הירק והעשר, לא רק הצמחוני, זה מה שמותר לכם, לא רק מן הצומח, אלא גם מותרת לכם גם כן אכילת הבשר. אבל פה יש הגדרות איך עומדים את הבשר הזה. כמו שאדם יהיה מתנהג בעדינות עם אכילת הבשר, אנחנו יותר שייכים לקדושה. אתם שלמדתם את המקצוע הזה, מקצוע השחיטה, זה מקצוע שנוגע בדיוק לענייני הקדושה של עם ישראל. מקצוע שנוגע בדיוק להפעים מתי זה בעמי, מתי זה גס, מתי זה לא שייך לעדינות הישראלית, ומתי זה כבר יכול להיות קשור אלינו. גם פה עם הסייגים והגדרות, כמו שאמרנו, גם אחרי שיש לנו את הבשר, אנחנו צריכים להוציא לנו את הדם, כי גם לאכול בשר עם דם, גם זה איזשהו משהו בעמי. צריך להפליט אחר כך את הדם על ידי אשר הבשר, על ידי אשר אנחנו הולכים את הבשר ומפליטים את הדם. זה האופנים שאנחנו שומרים על הקדושה של עם ישראל. האיסור במקצוע הזה, הלימוד של ההלכות האלה והיישום שלהם, זה הדאגה להופיע במציאות את הקדושה של עם ישראל. דמיינו לכם, אתם יודעים, לפעמים במקצועות האלה אנחנו לא חושבים על המשמעות מה היה אילולי
היה לנו אנשים שמוכנים ללמוד את המקצועות האלה. לא יכלנו לשמור על הקדושה של עם ישראל. אנשים היו אוכלים בשר, לא בדרך הראויה, כי מה לעשות, יש תאווה של אכילת בשר. כשיש אנשים שיודעים איפה הבשר הזה משייכים אותו אל הקדושה, כמו שאמרנו בזה, אנחנו מופיעים את הקדושה של עם ישראל בעולמנו, בעזרת השם, יקוים בכל אחד ואחד, וגם ברבנים שלימדו וכל מי שאחראים, יקוים בכם וברבנים ובנו, יקוים בנו, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. המתייה לקדושה היא זאת השתורות למקצוע הזה, להיות מקצוע שבאמת, למרות שנראה שפורסו עם בשר ודם, אנחנו באים מצד המתייה של הקדושה, של העדינות, שקיימת בנו, אנחנו עם ישראל, עזרת השם, שחפץ השם, ואיתכם מצלח. תצליחו בכל מה שאתם עושים, שכמה שאתם זורים לשם שמיים, עזרת השם, ברכת השם תהיה עליכם גם בלימוד, וגם אחר כך בהצלחה במעשה.
רבא טוב, תמונה נהייתי, בינה לי פיקחתי, תמודת נהייתי. זה טעי, נהיית אתם. תודה רבה. שתיים, שלוש. דו, שאולה. שם שלך קשה. אה, אלה, לא.